חדשה. מה זה אומר? בין זה שהם משחקים, אני צועקת בחירה חדשה, פץ. ואז הם צריכים להחליף את הדבר האחרון שהם אמרו או עשו. אוקיי, אז בואו רק נדגיל את זה. אני אומר לך את הלוחת בוקר. זיתים. בחירה חדשה? זיתים עם עובש. בחירה חדשה? רמקול. בחירה חדשה? קונדום. אוכל את אותו לאוכל בוקר, כל מה שהוא אמר לפני זה לא באמת נחשב. אז תנו לי עכשיו הצעה למקצוע. צורף. יעזרן סירי לילה, שוטף. יעזרן סירי לילה. בבקשה. כמה כבר סירים ייצרת? סירים? אני צריך להשתין. כמה סירים ייצרת? בוא תיכנס לי לחדר, יש לי פה חדר מלא סירים, אני כבר יש לי צירים מוכנים. אתה רוצה... כך. כן. עוד אחד. סיר פה. ככה על המדף. ככה. כאן. כל הכבוד. עכשיו, קח את המקל משם. חדשה? קח את יאה משם. קח חדשה? קח את הילד משם. תגידו להשתין כאן. קח את הפסיר. תוציא את זה משם, לא אכפת לי, גם אם בתוך הקווריום. תוציא. תלונו. תשתין עליו עכשיו, נראה. אתה צריך להיות בטוח לילדים. מה יש לך? אתה צריך להיות בטוח לילדים, אני רוצה לבדוק שזה פועל. ילד קטן, מסכן, בוא כמודי, בוא. מה עשה לך? מה עשה לך? אז קח אותו. תחכה ממנו. קח חדשה? בוא תנשק אותו. קח חדשה? בוא, קח. קח חדשה? תפוס. נו, תפסת? לא תפסתי. מה עושים? מה עושים עכשיו? יש לך עוד... רגע, שמי היה בזה בכלל? לא יודע, הוא סתם היה שם. מה? הוא נכנס? מה, דלת פתוחה? לא נורא. לא נורא. הוא נכנס מהחלון, משם, אתה רואה? צריך לעשות משהו. בוא, אתה רוצה לקבור אותו? בבקשה. אתה עדיין משתמש בו? בבקשה. אתה רוצה להפוך אותו לזומבי? בבקשה. אתה רוצה לאכול אותו? בוא, תביא, זה שלהם, נכון? כמה ילדים יש לך? אני לא יודע איך הם הגיעו לשם. לא יודעת, אני שומע? עשו מהחלון. יופי, עוד אוכל, לא נורא. תדליק את המנגל. טוב, חי. רגע. שימו אותם פה על השולחן. רגע, אז יש פה אחד שזז עדיין. יש פה אחד שבוכה. מה זה משנה לי? שתוק! מה זה בוא? אחד שצוחק כדי לאזן את זה. נראה לי הוא עושה עם החיתול. אז שים אותו בתוך הסיר, אלה של הניסוי לכאן. טוב, אתה אוהב את המוספות? לא, אני ראיתי את הגרפון קאפ, לא משנה. שים? לא, משהו, אני מציק לי כל מה שאתם עושים פה. אחרי חדשה? לא יודע. חדשה? בא לי לבכות.